אנחנו תמיד אומרים כן ללקוח. זאת לא סיסמה, זה חלק מהתרבות הארגונית. היא מוטמעת בכל עובדי החברה מרגע שהם מתקבלים. תמיד אומרים כן ללקוח, זה מחייב. זה מחייב שיהיה ציוד הטוב ביותר שיאפשר להגיד כן ללקוח. זה מחייב שנהיה בקדמה הטכנולוגית. לכן אנחנו משתתפים בכל התערוכות בתחום שלנו, לכן אנחנו רוכשים את הציוד המתקדם ביותר, המשוכלל ביותר, לדוגמה המכונה הזו, זו אגב, אנחנו היינו ראשונים בארץ שקיבלה אותה, אנחנו וחברת חשמל, זה מחייב, ואנחנו עומדים בזה. תמיד אומרים כן ללקוח, זה המוטו שלנו.